בועט, ויבוריאן קובע 1-0 לפני יהודה. יבוריאן משתלט על הריבאונד וכובש מקרוב. בני יהודה כובשת את השער הראשון של העונה. באר שבע סופגת את הראשון של העונה. 1-0 בדקה ה-74. קישור אחורי, זו הייתה הבעיה של הקבוצה של אלונה. ברגעים האלה האמצע פתוח, לא רק עומרי יפה, גם צעירי ברגעים האלה פנויים לגמרי. הכדור החוזר הזה, יבוריאן אמרנו כבר ערני. אין כאן נבדל, אין כאן נבדל. הכדור של אפק נעדף, ומכאן יבוריאן כובש, אין נבדל. או, קשטן אומר, יש בליגה הישראלית. בלדות, אדרי, יבוריאן בתוך הרחבה, גם צעירי בתוך הרחבה, ויבוריאן נוגח למשקוף. שוב יבוריאן, יש עבירה של יבוריאן, הכדור יש לפועל באר שבע. הזדמנות גדולה לבני יהודה להגדיל את היתרון שלה, להכפיל אותו. ההגבהה היא של כפיר אדרי, יבוריאן נוגח, המשקוף מזדעזע, אבל שער אין. תם המשחק כאן,